מבצע של לוח, מחשב לוח ב10 שקלים, תמיר סטיינמן כתב עם התמונות. חנות למכשירי חשמל בבאר שבע הפכה היום לזירת התגוששות. מאות אנשים מסתערים קדימה ובדרך רומסים זה את זה. וכל זה בגלל מבצע מיוחד. מחשב טאבלט ב10 שקלים בלבד. החנות שהבטיחה את המבצע האטרקטיבי לכל מי שיגיע ב4 אחר הצהריים נאלצה להתמודד עם מאות לקוחות נרגשים שהתגודדו מחוץ לחנות כבר בשעות הבוקר. שעה לפני פתיחת הדלתות הרשמית ההבטחה לא עמדה בלחץ וההמון הסתער פנימה, במה שכמעט ונגמר באסון. זה מפחיד. כל המהומה הזאת. כמה מהקונים שנרמסו תחת ההמון התעלפו ונזקקו לטיפול רפואי. צוותים גדולים של מד"א ומשטרה הוזעקו למקום בניסיון להדוף את הקונים, אלא שהם מצידם גם בנסיבות האלה החליטו להישאר. חלקם אפילו התבצרו במקום, עלו על הטלוויזיות והמקררים והתעקשו. לא יוצאים בלי טאבלט. יש צורך לאסון פשוט. לא צריך לעשות את המגירות האלה בבאר שבע, אנשים פה חולים. שברו לו את כל החנות פה. אין טאבלטים, זה לא יעזור משימות אחר. אין טאבלטים. המשטרה סגרה את המקום. בתוך דקות הפך המבצע השיווקי למבצע פינוי של כוחות הביטחון, והמשטרה נתנה הוראה לסגור את החנות מחשש לחיי אדם. זה לא שיגעון, זה פשוט אנשים שלא יודעים להתנהג. אנשים דוחפים אחד את השני, אנשים אוכלים אחד את השני, וחבל, היה פה מספיק לכולם. בסופו של יום בוטל המבצע והנהלת החנות הודיעה כי החליטה לתרום את הטאבלטים למחלקת הרווחה של עיריית באר שבע. המתבצרים אגב הסכימו להתפנות רק לאחר שעות ארוכות, בידיים ריקות. ועכשיו יותר מיממה